תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. כך לחשו שפתותינו ערב ראש השנה הקודם, בעיצומם של ימי הסגר, וכך תלחשנה שפתותינו גם בערב ראש השנה הזה. השנה שעברה עלינו הייתה שנה של חושך ואור, מורדות ועליות, אתגרים והזדמנויות. בצל מגפה משתוללת למבצע חיסונים מעורר תקווה, יצאנו למערכת בחירות רביעית בתוך שנתיים, ובתוך רגשי האושר על החזרה לחיים, עמדנו נדהמים מול הרוגי האסון הנורא במירון. מסבב הלחימה בעזה, שהצית גם התפרעויות פושעות ביישובים שונים בארץ, עברנו לעסוק ביוזמות רבות ששטפו את הארץ וביקשו לחבר, לבצר ולהעמיק את החיים המשותפים שקיימים בתוכה. מתוך הגאווה והשמחה הגדולה שהייתה לנו למול מפגן העוצמה המרהיב של הספורטאיות והספורטאים שלנו לטוקיו, הבטנו בחרדה בשריפות המשתוללות שאיימו בקיץ לפגוע בחיי אדם, ברכוש ובטבע הישראלי היפהפה שלנו. כן, אלה הם חיינו, עליות ומורדות, קללות וברכות. גם השנה, תשפ"ב, אנחנו מתפללים, מברכים ומקווים. ואולם גם אנחנו יודעים שנכונו לנו לא מעט אתגרים. עלינו להמשיך ולהתמודד עם איום הקורונה, לצאת להתחסן, לעשות הכל כדי להפגין סולידריות, לייצב את המערכת הפוליטית, לעסוק במחבר בינינו, להושיט יד לאחרת ולאחר. ולוודא שאנחנו מצליחים לשמור לא רק על בריאותם של אזרחיות ואזרחי ישראל, אלא גם על עושרם ורווחתם הנפשית. בשעת רצון זו, על סיפה של שנה עברית חדשה, וכדי להבטיח שתהיה לנו שנה טובה, וכדי להבטיח גמר חתימה טובה, עלינו לחדש את ההבטחה שלנו. הבטחת היחד. הבטחת האכפתיות. הבטחת הערבות ההדדית. צריך להיות לנו אכפת מהשותפות בין כל חלקי החברה הישראלית על אף המחלוקות ועל אף הפערים. צריך להיות לנו אכפת מהחיים. צריך להיות לנו אכפת מהכאב של הזולת גם אם לא בין המחנה, הקבוצה, העדה או הקהילה שלנו. צריך להיות לנו אכפת מהשכן או השכנה שמעבר לדלת, מהשכונה שמעבר לכביש, מהיישוב שמעבר לעמק. צריך להיות לנו אכפת מכל האנשים שמרכיבים את פסיפס הזהויות, האמונות והערכים שמרכיבים את החברה הישראלית, וצריך להיות לנו אכפת ממדינת ישראל כולה. כפי שאמרתי בנאום ההשבעה שלי, מתוך האכפתיות, מתוך הביחד, נוכל להוסיף ולבנות את הבית המשותף שלנו, המדינה היהודית והדמוקרטית, המיוחדת והנפלאה שלנו, ולתקן יחד. רק יחד, באחד משיריו היפים ביותר, שר חנן יובל, ואני כמעט בא לי לשיר את זה, אבל אני אקריא את זה. הימים שעוד נכונו לנו, שיהיו נכונים, שיהיו רכונים, שיהיו מעלינו כמו כפות תמרים. יהי רצון, שתהא השנה הזו, הבאה עלינו לטובה. שנה נכונה לנו, שנת רצון ומעשה, שנת אחווה, אהבה, שלום ורעות. שנת בריאות, שנת יחד, כתיבה וחתימה טובה לכולכם.